בוקר טוב, יום חמישי, מסכת כתובות, דף קופרף. בית הגמרא, מבקרי עמומים, לצד הרבה נושאי תפקידים אחרים, שבירושלים היו נוטלים שכרם מתרומת הלשכה. תוספות שואל, הרי כתוב, הנוטל שכר להיות רואה בחורות, אין שוחטים אותם על פי, כי אנחנו חושבים שהוא נוגע בדבר. יש לומר, מתרץ תוספות שני תירוצים. תירוץ אחד, אומר תוספות, שמה שאמרנו לעיל, מדובר בדיינים שיושבים כל שעה בדין, והם לא עוסקים בדברים אחרים, להם מותר. ומה שכתוב שאסור, זה אלה שלא יושבים בקביעות, אלא סתם בצורה חד פעמית. אלה אסור לקחת. תראו, כלומר, יש הבדל בין מקצוע קבוע כזה. אפשרות שנייה מציעה תוספות, זה דווקא במומים של בחורות, שהם המון של הכהן, אנחנו חושדים שהוא יגיד שיש בו מום כדי להתיר את זה. אבל כאן מדובר במומים של קודשים, אז מילא לא יצא רווח גדול מזה שהוא יגיד את זה, ולכן אין בעיה. והמערית הציעה אפשרות שלישית, כל האיסור של לקחת שכר על ריאת בחורות זה לא כמו לפסוק הלכה, אלא כל החשש הוא שמה יחשדו שהוא מתיר כדי ליטול שכר. אבל ברגע שהיו מקבלים שכר קבוע מבית הדין, אז ממילא אין חשש. בהמשך אומרת הגמרא שיש עוד קבוצות שהיו מקבלים שכרה בעוד קילומטר. צא ימינה באמצעות שני הנתיבים הימניים אל 6471 ראש העין, אלעד, תל אביב יפו. לכאורה, מגיעי ספרים שבירושלים זה לא קשור לבית המקדש. אם כן, נשאלת השאלה איך זה מתחבר לעניין. כי הרי עד עכשיו תרומת הלשכה הבנו שזה צרכים שבצורה כזו אחרת נחוצים למקדש, לטהרת המקדש, כמו הריגת הפרוחות, טהרה של פרה אדומה, וכן הלאה וכן הלאה. אבל איך זה קשור? עכשיו, רש"י אומר שהיו מגיעים ספרים של כל אדם, כי אסור להשעות ספר שאינו מוגה, ולכן תקנו בית. צא ימינה אל 6471 ראש העין, אלעד, תל אביב יפו. רש"י יוסיף ואומר שבית דין הפקירו את תרומת הלשכה לצורך העניין הזה. באמת, מה זאת אומרת, הפקירו כפשוטו, ממש כך צריך לומר, שזה היה איפה בית הכנסת. בעוד 200 מטרים. וכאן יש חידוש גדול. יצמד לשמאל דרך הנתיב השמאלי אל 471 תל אביב יפו. באדם פרטי. יצמד לשמאל אל 471 תל אביב יפו. גם אצל הקדש, שזה לא דבר שהוא מובן מאליו, אבל ככה לכאורה צריכים להגיד. אבל בתוספות במעילה, אומר שזה מצד לב בדין מתנה עליהם. לב בדין מתנה עליהם זה מושג שאנחנו נתקלים בו בהלכה כמה פעמים, שהרעיון הוא שדברים שלא יצטרכו להשתמש בהם לצרכים הבסיסיים, מראש בדין יתנה עליהם שאפשר יהיה להשתמש בדברים אחרים. באמת, השאלה היא האם זה שמשתמשים כאן בסברה של לב בדין מתנה עליהם ולא משתמשים בסברה של הפקר בדין, השאלה אם יש כאן באמת מחלוקת או שלא, יש בזה דיונים שלמים. בעוד 3.6 קילומטרים. מאוד מעניין. יציאה אל פתח תקווה, קריית אונו. הרייבד וגרסת הירושלמי. ברייבד כתוב שהם היו מגיעים ספרים שמהם למדו הכהנים את סדר העבודה. ולכן היה מותר להם להשתמש בזה. ובירושלמי כתוב עוד יותר שהיו מגיעים את הספר של העזרה, ואז ממילא ודאי שאין בעיה. אלא שלכאורה לא ברור למה צריך בשביל זה מגיעים, לכאורה מספיק מגיע אחד. ואולי היו מגיעים כי מהספר הזה של העזרה היו מגיעים בכל השנה כולה, והריטב"א פירש שהיו מגיעים את הספר תורה של הכהן, שכידוע היה קורא בו בתורה ביום הכיפורים. כך או כך, אם נחלק את, נחלק את ההסברים, נאמר שיש כאן שלושה סוגי הסברים. או שמדובר כאן על צורכי מקדש, ספר תורה של בית המקדש, ספר תורה של הכהן, ספר תורה של, של, ה,
של הלכות עבודה, או הפקר בדין הפקר, או לב בדין מתנה עליהם. שלום, שלום, ובוקר טוב.